מבלי ניסים הוא פסם את כוח ההגדה. כוח השר סבלנות ונלבח, הנער הוגה בקול. תגיע השעה, יבוא היום, המרגן או מפיק גדול יבוא אל הוריו ויאמר, גבירותיי ורבותיי, בחורו של משה יש המון צחוק בדרך, ודאי יהיה קומיקאי או זמר ממך, אך תמיד יישאר משה, משה משלכם. נקרא לו מייק, הוא יזכה לאהבה ותהילה גדולה, ובקולו כל הזהב יחטא בסיפור והשיר, שכל ילדינו יספרו וישירו לילדי המחר. תודה מעומק הלב, צביקה היקר. תודה ליונה היקרה, בתך. תודה לכל המערוצים שממשיכים לבוא ולחלוף כבוד לגדול מכולם, המיוחד והיחיד, משה. צביקה, כמה ענק...